אהלן, אני דוד כהן צדק, אני מנחה ותרפיסט בדרך הטנטרה, ואחת מההתמחויות שלי והאומנויות שלי היא השפיכה הנשית, או האמריטה בשפה הטנטרית ההודית העתיקה. המשמעות של המילה אמריטה זה הנקטר האלוהי, ובזמנו היו עושים את זה טקסים ופולחנים, וממש אוספים את הנוזל הזה למטרה טקסית. אני נחשפתי למושג שפיכה נשית לפני כמה שנים. חברה שיתפה אותי בסודי סודות על חוויה מינית שיש לה עם בן הזוג, שבמהלך האורגזמה היא משפריצה וכל המיטה נרטבת, לפעמים גם יותר מזה, ולמרות העונג היא מרגישה מבוכה. והם הלכו ביחד לגינקולוג לשאול מה התופעה הזאת, והוא הסביר להם בהוד והדר שזאת התאמה נדירה של איברי המין, ושיהנו מזה. וכשהיא סיפרה לי את זה, הסקרנות שלי קצת נפלה, כי אמרתי, אם בעל סמכות אומר שזה כזה נדיר, אז מה לי יש לחפש במקום הזה? לי ולאשתי זה לא קרה, אז כנראה שאין כזאת התאמה בין איברי המין, ואולי אני לא אחווה את זה בחיים שלי. שחררתי, ולימים התחלתי לחקור את העולם הטנטרי, וללמוד ולתרגל, ונחשפתי למילה הזאת אמריטה שוב. ואז הסבירו לי באמת המשמעות שלה, הנקטר האלוהי, ובאמת שזה לא כל כך קשור להתאמה של איברי מין, אלא יותר נוכחות של הגבר והתמסרות של האישה, וגם יש קצת טכניקה שעוזרת לזה. ועם הזמן, שהתחלתי לטפל והתחלתי להעביר את הטקסים האלה לנשים ולזוגות, ראיתי שהטקס הזה, בשילוב המדיטציה ובשילוב של השפיכה הנשית, הוא מוביל לריפוי מאוד גדול בהרבה רבדים, גם ברמה הזוגית, גם ברמה האישית של האישה. המון כאבים וטראומות וזיכרונות משתחררים מהגוף בזמן הזה, יש חיבור מאוד גבוה ליקום בזמן השפיכה, בזמן האורגזמה, והתהליך הוא מאוד עוצמתי. הטקס כולו הוא בין 3 ל4.5 שעות, תלוי אם זה לבד או בזוג. אם זה בזוג זה יגיע קרוב ל4.5 שעות. התהליך הוא מאוד הדרגתי, שזה אומר שקודם כל יש מפגש, יש שיחה, יש הסבר עם תמונות ממש על האנטומיה של העניין, שאלות, אני קצת מכיר, שואלים, מכירים אחד את השני. אחרי זה מתחילים להניע את האנרגיה בעזרת כל מיני טכניקות של נשימות ותנועה, בהתחלה בישיבה, אחרי זה בעמידה. אחרי זה אנחנו מגיעים לטקס הסרה אנרגטי, ואחרי זה טקס הסרה פיזי של הבגדים. יש עיסוי גוף מלא, אחרי זה עיסוי יוני. בסופו של דבר יש את העיסוי לשפיכה נשית, כמובן הרפאיה בסוף, שיתוף, ויוצאים חזרה לעולם. מה שלמדתי לאורך התהליכים שאני מביא, בין אם זה מפגשים אישיים, זוגיים או סדנאות, שבסופו של דבר לא משנה עם איזה אתגר מגיעה האישה, בין אם זה ביחסי מין עצמם, כאבים ביוני, או חסימות רגשיות, או רצון להעצים את האורגזמה, או אין אורגזמה בכלל, המכנה המשותף שאיתו באמת אני עובד מכל הכיוונים והזוויות, זה הנושא של ההתמסרות והביטוי. ככל שאישה תוכל יותר לבטא את עצמה, גם בכעס, גם בצחוק, גם בהנאה, גם ברגשי, בסופו של דבר ככה הנושא המיני יבוא לידי ביטוי יותר חזק, כי בעצם אי אפשר לעבוד על הנושא המיני בלבד. צריך לעבוד על הדברים שבעצם עוטפים אותו ומחזיקים אותו וחוסמים אותו מלפרוץ החוצה. המיניות היא כמו פרח ביישן שזקוק למגן רוח, למגן מהשמש, לקצת מים, ליד רכה, וברגע שכל הדברים האלה נמצאים, המיניות פורצת החוצה והיא ממלאת ומזינה את המעגל של הביטחון באופן טבעי. אז זוגות יקרים, אני מזמין אתכם לבוא וללמוד את החוויה הזאת, את הטקס הזה. זה מאוד פשוט, זה נראה מסובך, אבל זה מאוד פשוט. אפשר ללמוד את זה בכמה שעות ולתרגל בבית שוב ושוב עד שמצליחים, לרוב מצליחים את זה בפעם הראשונה, וזה ממש מחדש את כל האינטימיות שלכם, את כל מה שקורה בחדר המיטות, זה משנה את זה לחלוטין. ונשים יקרות, אני מזמין אתכם לטקס אישי, בין אם אתם בזוג, או אם אתם רוצות לחוות את זה בצורה אישית, ולחשוף אולי דברים שקשה לכם לחשוף מול הבן זוג אפילו,
לבוא, לקבל יחס מקצועי ותשומת לב, ולחוות את כל המדיטציה של האמריתה. תודה ולהתראות.